כן, שלום לכולם. כיוון שיוטיוב לא מאפשרים לי להעלות סרטון בשידור חי, אז אני עובר לפייסבוק, בעזרת השם. אוקיי, יש לנו את התיקון השני של הרמח"ל. אנחנו בתיקונים חדשים של הרמח"ל. הרמח"ל פותח בתיקון השני. ולכל היד החזקה, דע תורה שבעל פה. יש לנו את הפסוק האחרון שבתורה. הפסוק האחרון, ולכל היד החזקה, ולכל המורה הגדול, אשר עשה משה לעיני כל ישראל. אז באמת התורה מתחילה באות ב', מסתיימת באות ל', לעיני כל ישראל. לב, כל מי שיש לו לב, נותן ליבו לסיים את התורה ולהתחיל אותה. מסתיימת בלמד, מתחילה בבית, כך שהתורה היא מעגלית, היא אינסופית. למד בית נתיבות החוכמה. התורה, הפסוק האחרון, ולכל היד החזקה, זה התורה שבעל פה. ולכל המורה הגדול, זה התורה שבכתב. אשר עשה משה לעיני כל ישראל, מה זה אשר עשה משה לעיני כל ישראל? מתי עשה משה? בשעה שהוא כתב את הספר תורה. מתי? בשעת הדה כתב לו ספר תורה, דכתיב ויכתוב משה את התורה. את התורה הזאת, בספר דברים, פרק למד א', פסוק ת'. דה בהו ספר תורה, התחזיין כול הוא רזין, אילאין ומדבקן בעינון את אבן, כולה כדי קייאות, תורה שבכתב ותורה שבעל פה, כול הוא סיטרין גניזין דילהון. זאת אומרת, משה, ויכתוב משה את התורה הזאת, שראה באותו ספר תורה נראו כל הסודות העליונים. הסודות העליונים דבקו באותיות התורה. הם נצמדים, הם רמוזים בתוך אותיות התורה. הם גנוזים בתוך אותיות התורה. הכל כמו שראוי, תורה שבכתב ותורה שבעל פה. וכל הסודות הגנוזים שלהם. בשעת הדקיימו ישראל על תורה דה סיני, התאהיבו לו עשר אמירן, כאשר עמדו עם ישראל בהר סיני, נתנו להם עשרת הדיברות, עשר אמירן, נכון? זה נשמע עשרה מאמרות, או עשרה מאמרות, עשרה מאמרות שבהם נראה העולם, אבל עשרת הדיברות, עשר דיבורים. דבהון כלילן כל לא ראית, בעשרת הדיברות כלולים כל התורה, כל ה-613 מצוות. להבהה ישעת התמסר אורייתא לישראל למה עבד לה ולתקנה תיקונה כדי קייאות. התורה ניתנה לישראל לא רק בכדי שהם יתעסקו בסודות גנוזים, אלא פשוט כדי שהם יעשו אותה, יבצעו אותה. למה עבד לה? לתקנה תיקונה כדי קייאות, לעשות את התיקונים כמו שצריך. ובגין כך עשר אמירן הבו, לכן מכיוון שכך, אז הם היו עשרת הדיברות. צריך לזכור את הסוד העשרוני שיש בתורה, שהתורה ניתנה בעשרה מאמרות, עשרה דורות מאדם הראשון עד נוח, עשרה דורות מנוח עד אברהם אבינו, עשרה ניסיונות מתנשא אברהם אבינו, כך מנשא את אברהם אבינו, עשר ניסיונות, פשוט תעקדה, ניסיון האחרון. יש לנו גם כן את עשרת הדיברות, עשר המכות, עשרה ניסיונות מתנסים בני ישראל במדבר, עשרה ניסים במקדש. דוד המלך, יש לו נבל בעל עשר מטרים, שבו הוא מנגן, ויקן נגן המנגן ויצלח עליו רוח השם. זאת אומרת, יש את הסוד העשרוני, שמוחבא בתנ"ך עצמו. למעשה החשיבה, יש הרבה סוגים של מתמטיקות, יש מתמטיקה שישונית, חמישונית, אבל העובדה שבני אדם משתמשים במתמטיקה עשרונית, מצריכה את השאלה למה בחרו בני אדם להשתמש כביכול כמוסכמה חברתית במתמטיקה עשרונית ולא מתמטיקה אחרת, והתשובה היא באמת מכיוון שהקדוש ברוך הוא חתם בחותמו, משהו ברא את העולם בעשרה מאמרות, מנהיג את העולם בעשר ספירות,
כי ירא שמך מעשה אצבעותיך, ירח וכוכבים אשר כוננת. יש לנו 10 אצבעות, אנחנו נבראנו בצלם אלוקים. הכוונה היא שכך הקדוש ברוך הוא כביכול ב10 ספירותיו בורא את העולמות. ואז למעשה מה שאומר לנו כאן הרמח"ל, התורה שניתנה בעשרת הדיברות כללה את כלל התורה כולה, את כלל החוכמה האלוקית כולה שגנוזה בתורה בעצם. הקדוש ברוך הוא ואורייתא כולה חדה, כל אחד. והכל אורייתא בעניין 10 דרגין תלה, תליה. וכדין כל חד אפיק דילה, כל מדרגה, כל המאמר מעשרת הדיברות, כל דיבר, כן, הוציא את מהמדרגה שלו, מהפכוח אל הפועל, את כל ה... הוציא ממדרגתו את המדרגה שלה, כן? ואז נתגלתה התורה להינתן ביד ישראל כדי לתקן את התיקונים כראוי. איזה תיקונים? על מה מדובר? מדובר כאן כרגע קודם כל על תיקון של חטא האדם הראשון. האדם הראשון באמת בגן עדן, אחרי שהוא חטא, הוא הייתה ירידת העולמות, הוא גורש מגן עדן. התורה כשניתנה במעמד הר סיני ניתנה כדי לתקן את חטאו של האדם הראשון, להחזיר חזרה אותנו חזרה לגן עדן מקדם, חדש ימינו כקדם, שמח תשמח חיים אורים כשמח לך יצירך בגן עדן מקדם. ולמעשה לא רק, אבל זה השלב הראשון, כי בעצם התורה עצמה היא גם, מטרתה היא גם אחרי תיקון החטא של האדם הראשון, להראות לנו את הדרך על ידי תורת האצילות, שהיא, מה שיש לנו כרגע זה תורת הבריאה, אבל התורה, אבל למעשה תורתו של משיח היא בעצם התורה, אותה תורה, מוסדות יותר גנוזים, באה ברובד יותר עמוק, של תורת האצילות, שהיא בעצם מורה לנו מה היה האדם הראשון אמור לעשות אילולי חטא. ומתאמן ולעלה הלאה זכו נמי להסתק לגורזין דאורייתא. ומשם והלאה, אחרי שניתנה תורה לישראל, זכו ישראל גם כן להסתכל בסודות הגנוזים, ברזין שבתורה. ולהתמסרה בידיהון ידיעה דילי נמי. וכן, היא נמסרה, תמסר בידיהם גם הידיעה. היינו ההבנה שלה, ההבנה של התורה עצמה. שהתורה לא רואה להינתן לבני אדם. הייתה באמת, באמת התורה היא נשגבה. אבל למעשה מכיוון שהיא ניתנה לביצוע, לעשייה, וזה אחת מהטעויות שיש כל מיני אנשים שחושבים שאולי צריך להתעסק רק בסודות התורה ולא בעשייה ולא צריך לקיים את המצוות, וזו טעות חמורה. כי התורה ניתנה לביצוע וליישום. אז מה שהוא אומר כאן, זכו גם להסתכל, אחרי שהתורה ניתנה לתיקון, אז הם זכו גם להסתכל בתוך סודות התורה, זאת ועוד שתימסר בידיהם גם הידיעה, היינו ההבנה שלה, שהרי התורה לא ראויה להינתן לבני אדם, אילולי שנמסרה להם כדי לקיימה, אומר הרמח"ל. אפילו מלאך העליון לא ראויה, כן? אילולי תיקונים עליונים שצריכים להתקן על ידיהם. גם כמה שלא נחשוב שהמלאכים עצמם, גם להם זה לא, התורה לא, לא, לא ראויה להינתן. אלא מה שניתן להם, ניתן להם מכיוון שיש להם תיקונים משלהם לעשות. כן, אז זה מה שהוא אומר. אפילו מלאכי עליון לא ראויה, אילולי תיקונים עליונים שצריכים להתקן על ידיהם. וזה יסוד גיבורי כוח עושה דברו, לשמוע בכל דברו. למעשה, מי זה גיבור הכוח? גיבור הכוח זה עושה דברו של הקדוש ברוך הוא, לקיים את המצוות, לשמוע בכל דברו. שהרי כל אותם אורות המאירים לא יתגלו לאף אחד בעולם, כולל לא למלאכים, אלא בשביל שנמסרו להיתקן בפועל ממש על ידי ביצוע ועשייה. ובשביל העבודה, שנעבוד אצלו, מתגלה ונודע להם. זאת אומרת, כל הסודות הגנוזים גם כן נודעו להם רק אחרי, לכן זה הסוד של נעשה ונשמע. מה נעשה? ישראל מבינים שדבר ראשון התורה ניתנה על ידי לבצע את התיקונים.
רק אחרי זה ונשמע את הסודות הגנוזים של התורה. וכן זה ישראל בתחילה צריך למסור להם התורה כדי לקיימה, ואחר כך להתבונן בסודות אשר בה. ולא ההפך. או לא רק שלא ההפך מבחינת הקדימות, אלא גם ישנם בכלל אנשים שהרחיקו לכת והחליטו לא לא לא, רק הסודות הגנוזים בלי שום ביצוע של התורה. וזה כמורד במלך ומחפש לדעת את סודותיו. למעשה כאשר אנחנו מקיימים, אז אנחנו בעצם מקיימים את התורה, אנחנו מקיימים אותה בהתחלה כביכול כעבדים, אחר כך אבל בסופו של דבר אנחנו צריכים להיכנס כדי להיות בנים למקום, בנים אתם להשם אלוקיכם. והבן נכנס כאילו לעסק של האבא, לביזנס של האבא, צריך להכיר את הפרטנר שלו. ובאמת התורה לא ניתנה לנו רק לידי שנזכה לשכר על ידי קיום התורה והמצוות. לא. אלא התורה ניתנה לנו כדי שנהיה שותפים במעשה בראשית עם הקדוש ברוך הוא. אז זה אומר הרמח"ל למקום אחר, אחותי רעייתי עונתי תמתי, אל תקראי תמתי אלא תאומתי. לא אני גדול מכנסת ישראל, לא כנסת ישראל גדולה ממני. ולכן בשותפות אנחנו מנהלים את הבריאה. מה זאת אומרת? מה שכתוב בשיר השירים, אחותי רעייתי עונתי תמתי, הכוונה היא שקדוש ברוך הוא כביכול אומר לעם ישראל, לכנסת ישראל, לא אני גדול ממך ולא גדולה ממני, אלא בשותפות אנחנו מנהלים את הבריאה. איך זה יכול להיות? הרי הבורא הוא אינסופי. שווה כשהוא ברא את הבריאה או את תנאי עם הבריאה, המטרה של תכלית הבריאה הייתה שלמעשה רק כאשר, כדי שיהיה קשר בין הבורא לברואים, שרק כאשר עם ישראל למטה התפללו, עם ישראל למטה יקיימו תורה ומצוות, רק אז השם יוריד שפע. אבל אם לא, אז הוא לא יוריד שפע. ולכן יש פה שאלה פשוטה, מה זה תנו עוז לאלוקים? איך אנחנו יכולים לתת עוז לאינסוף, כוח לאינסוף? די שלא. ראו אינסופי, מה זה צור ילידתך תשי ותשכח כן מכל לכמה? איך אנחנו יכולים להטיש כוחו של האינסוף? התשובה היא לא. התשובה היא שהאינסוף זה האינסוף. אי אפשר לא להטיש אותו ולא להוסיף לו כוח ולא כלום. אלא מה? שכאשר ברא הבורא את הבריאה, הוא התנה שעל מנת שיהיה קשר בין הבורא לנבראים. ועם ישראל שעומדים במעמד הר סיני, הם מעידים, אתם עדיינו עם השם, על קשר בין אלוקים ואדם. ולכן אנחנו בעצם מעידים, אין עד לאומים נתתיו. השם נתן אותנו בבריאה כעד לאומים, לפני כל הלאומים. אנחנו משיח הלאומים. יש משיח פרטי ויש לאום שהוא משיח של הלאומים. הוא מבשר ללאומים על קשר בין אלוקים ואדם דרך מעמד הר סיני. כי אתם עדיין נאום השם ואני כל. ולמעשה אנחנו מבשרים על חיבור בין האלוקות לבין האנושות. וכאשר ובא הקדוש ברוך הוא ואתנה במעשה בראשית, שאם הברואים, אם עם ישראל, נקודת החיבור של האנושות עם האלוקות, יקיימו תורה ומצוות, אני יוריד שפע, ואז זה הבחינה של תנו עוז לאלוקים. ואם אנחנו לא מקיימים, אז זה בבחינת צור ילידתך תשי, אנחנו מתישים כביכול את השפע שיורד מהאין סוף לעולמות. למעשה, התורה ניתנה להם, כן זה ישראל בתחילה צריך למסור להם התורה כדי לקיימה, ואחר כך להתבונן בסודות אשר בה. והם שידעו זאת אמרו, נעשה ונשמע. מה ידעו ישראל שבאמת עמדו במעמד הר סיני, כי צעקו נעשה ונשמע? הם ידעו את הסוד תורה הזה, שדבר ראשון התורה ניתנה כדי שנבצע את התיקונים שלה. דבר ראשון לביצוע. אחרי שמבצעים אותה אפשר בכלל שיהיה אפשר לשמוע את המשמעות הפנימית שלה. בלי הביצוע אין אותה תנאיה. אי אפשר אפילו להיכנס לתוך רזי התורה ולהבין אותם, כיוון שאז באמת לא יהיה להם את הזכות, וגם זה יימנע מהם על ידי החיצונים, כיוון שהם לא ראויים. עצם זה שלא מקיים את התורה ואת המצוות שמצווה הבורא, זה בעצם מרידה, ואתה לא יכול לבוא ולמרוד במלך ולבוא ולבקש ממנו את אוצרותיו.
לכן באמת קודם כל צריך לבצע, להיות עבד נאמן או בן נאמן למלך, בנים אתם להשם אלוקיכם. ואחר כך כשנכנס לעסק של המלך, אתה גם נכנס לאוצרות, אתה נכנס להכל, אתה גם נכנס לרזים ורזי דרזים של התורה עצמה. כן, אז זה בדיוק מה ש... והם ידעו זאת ואמרו נעשה ונשמע, כמו שכתוב בספר שמות, פרק כ"ד פסוק ז', כי אותם מלאכי עליון, כן, נמצא שעשר הדיברות לתיקון המעשה הם ניתנו. והרב חל מדגיש את זה, שזה הכל לתיקון המעשה. ואחר כך כתב להם משה ספר תורה, ובו, בכוח אותו הספר, נמסרה להתבונן ולדעת אותה. לפיכך באותו ספר תורה כלולים ומתקשרים כל סודות העולם, וניתן בארון יחד עם הלוחות. הרי בארון הברית היו גם הלוחות של עשרת הדיברות וגם ספר התורה של משה רבנו. נכון שכל שבט ושבט, גם כן משה רבנו כותב לו ספר תורה, לכל שבט ושבט, אבל הספר תורה הראשון שכתב משה רבנו הונח בארון הברית יחד עם הלוחות. ולמה? מכיוון שבאמת עשרת הדיברות הם כוללים את כל התורה כולה, ובתורה עצמה, כן, למעשה גנוזים כל הסודות של היקום, לא רק של היקום, של כל המציאות כולה. היקום שאנחנו מדברים עליו בדרך כלל זה עולם העשייה של עולם העשייה. אנשים לא קולטים, שהם חושבים שוואו, רב יקום, כל הרב יקום, אם בכלל קיים רב יקום, כן, אבל אנחנו מדברים על כל היקום והרב יקום, כן, או היקומים המקבילים שעליהם מדברים, זה הכל עולם העשייה שבעולם העשייה, מסיבה אחת, כיוון שיש גם מימדים אחרים, והמימדים האחרים הם מופשטים יותר, הם עולמות נוספים, ולכן אני אומר, כל הסודות של כל המציאות גנוזים בתורה עצמה. ומי שזוכה להם, זוכה רק אחרי שהוא באמת באמת מקיים את דבר השם, ואז מזכים אותו מן השמיים, כי בלי סייעתא דשמיא הוא לא יוכל באמת להיכנס אל הקודש פנימה, בטח לא אל הקודש קודשים פנימה, כדי לדעת רזים או רזי דרזים מאוצרות המלך, כיוון שלא תינתן לו הרשות לכך, תהיה לו מניעה. ובגין כך, ולכל היד החזקה, למה בכלל הרמח"ל מביא לנו את הסיפור הזה של משה רבנו? כיוון שאיך הפסוק האחרון מסתיים בתורה? הוא עושה הרי 70 תיקונים לפסוק האחרון, כמו שרשב"י עושה 70 תיקונים לפסוק הראשון. אז מכיוון שהפסוק הראשון הוא לכל היד החזקה, לכל המורה הגדול, אשר עשה משה לעיני כל ישראל. מה זה אשר עשה משה לעיני כל ישראל? על כתיבת ספר התורה, כן, אז הוא אומר שפה נגנזו כל הרזים והסודות של כל היקום. וכפי שאמרנו, כל היד החזקה זה תורה שבעל פה, ולכל המורה הגדול זה התורה שבכתב, הסודות של תורה שבכתב, תורה שבעל פה. בגין כך, ולכל היד החזקה דת תורה שבעל פה, כל המורה הגדול דת תורה שבכתב. מהי מורה? מה זה מורה, וכל המורה הגדול? אלא להרחקה מיני מסעבין ומין דעלמה, אלא כדי להרחיק ממנו את האומות המסועבות של העולם. כן, את אומות העולם, שהם טמאים. וספר דה כתב למשה, בספר הזה כתב משה, ולוותר כל שבטה כתב דילה מתאמן. אחרי שכתב משה את הספר הראשון, אז משם כתבו השבטים את כל שבט, את הספר שלו, משם, כן? לנטלה כולה מיני, כמה דתחזילה, כל אחד בדרגה כדקיות. כדי, כן, זה... ואחר כך משם כל שבט כתב את הספר תורה שלו, ליטול הכל ממנו, כל ההערות, כל האורות, כל השפע, כל הסודות הגנוזים, שנדבקים באותיות בתורת משה,
הם, כן, אז למעשה, הם, כל שבט ושבט נטל, כביכול לקח מאותו ספר תורה של משה רבנו, ליטול הכל ממנו, כמו שראוי לו, כל אחד במדרגתו, כמו שראוי. כל אחד לפי מדרגתו. וישראל קראן בספר תורה בציבורה, כאשר ישראל קוראים בציבור בספר התורה, וכדין נהורה התנהיר לגבי הוא מגוהה וספרה דמשה. אז ספר, ברגע שקוראים באיזשהו ספר תורה, אז למעשה יש הערה גדולה מהספר הראשון שכתב משה רבנו, שהוא בעצם כתב אותו בכתב ידו, שנגנז בארון, שהוא מאיר להם אור עליהם מתוך אותו הספר של משה רבנו. לכן בגין כך אמרין זאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל. למה אנחנו לוקחים את הספר תורה ומרימים, אומרים זאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל? כיוון שבאמת התורה שכתב משה בעצמו גנזה בארון לצד הלוחות, ומשם, מהספר תורה הזה, מגיע ההערה על אותם אנשים שקוראים בספר תורה בציבור, כי כל ספר תורה כזה מקבל הערה מספרו של משה רבנו. לכן אנחנו גם אומרים, גל עיני והביטה נפלאות מתורתך, תורת אמת נתן לנו. גל עיני והביטה נפלאות מתורתך, כאילו, כמו שאומר הזוהר, כמו שאומר רשב"י, תרים לי בבקשה את השטיח כדי שאני אוכל לראות את הנסתרות מתחת. גל עיני והביטה נפלאות מתורתך, ממה שמסתירה התורה מתחת לפני השטח. גל עיני והביטה נפלאות מתורתך. מה שתחת, מתחת לכל הסיפורים של התורה, המשמעות הפנימית של הדברים. להתארה האוסיפרה דקאים ודאי למהווה ידיעה לישראל באורייתא, כל אחד כדקה חזה. זאת אומרת שאומר, לפיכך אומרים זאת התורה שעשה משה לפני בני ישראל, לעורר אותו הספר שהוקם ודאי להיות מקור הידיעה לישראל בתורה. מה שספר התורה של משה רבנו ניתן לנו עם כל סודות הגנוזים, כדי שעם ישראל ידעו את הסודות של התורה, וכל אחד כמו שראוי לו. ועל אותו הספר של משה נאמר, אותיות מחכימות. שהרי אור של מדרגות עליונות מאיר בהם. כן, אז האור, הספר של משה רבנו, הוא מכונה בשם אותיות מחכימות. החוכמה תחיה בעליה. החוכמה, האין סוף, מתלבש בחוכמה. חוכמה דה הצילות, ואתם הדבקים בה השם ולוקחים חיים כולכם היום, התורה תחיה בעליה. לכן התורה גם כן נקראת ראשית, ראשית דרכו קנני, ראשית דרכו של הקדוש ברוך הוא. עם ישראל נקראו מראשית, כי הם נמשכים מהחוכמה העליונה, כמו בן שנמשך ממוח האב, אז מהמחשבה העליונה, כך הישראל עלו במחשבה, נמשכים מהחוכמה העליונה, שהיא חוכמה דה הצילות, שבעצם שם אנחנו כבר לא יכולים להבין אפילו מה את גודל החוכמה הזאת של הקדוש ברוך הוא, שהוא החכם, הוא המדע, הוא היודע, כמו שאומר רמב״ם, ולמעשה משם, אז גם אורייתא קודשא בריחו, ישראל אורייתא קודשא בריחו כול אחד, הכל אחד, כמו שאומר הרמב״ם, כמו שאומר משה ספר הזוהר. שהרי אור של מדרגות עליונות מאיר בהם, בספר תורה, של באותיות של ספר התורה של משה רבנו, ונראים שם כל הסודות, כמו שמתבאר. אמנם כל זאת, כל שאר האותיות של הקדושה, נאמר גם בהם כך, אותיות מחכימות. והסיבה שירשו ירושה מן הספר הזה. את הספר התורה של משה רבנו, עליו נאמר אותיות מחכימות, כמו שהאור מאיר בהם, אבל גם הספרי תורה האחרים, מכיוון שהם מקבלים קדושה מקדושתו של ספר תורה של משה רבנו, לכן גם בהם מאירים האורות. כן, הם מקבלים את זה ירושה שירשו מספר התורה. משה מורשה קהילת יעקב. ובשבת מפטירים בנביאים להמשיך חוט של חוכמה ממשה, הסופר הגדול, כך אומר הרמח"ל. ובשבת המפטירים בנביאי להמשיך משיחו דחוכמתה ממשה ספרה רבה,
כן, נמשיך ממשה הסופר הגדול, שאין לך חכם שהחכים בתורה אלא על ידו, ואין לך נביא שהתנבא בישראל אלא בחיל הדילה, על ידי כוחו של משה רבנו. למה מדגיש את זה הרמב״ם? הרמח"ל הוא מדגיש את זה מכיוון שבאמת משה רבנו, הוא אומר את זה גם כאן בהמשך, הוא יחזור על זה עוד פעם ועוד פעם בתיקונים הבאים, שלכל היד החזקה זה בזמן הגלות, ולכל המורה הגדול זה לעתיד לבוא בגאולה, כי משה רבנו כבר הכין את התיקונים לעתיד. אז נכון, הוא הכין את התיקונים גם לגלות, ולכל היד החזקה זה בחינה של גלות, וגם לכל המורה הגדול, וגם הוא עושה כבר התחיל את התיקונים לעתיד לבוא לאחרית הימים, ולכן אשר עשה משה לעיני כל ישראל. כך מסתיים הפסוק, כן? אז הוא בישראל, הוא בהי חילה, ובכוח הזה שניתן ממשה רבנו לנביאים, קמו אינו נביאי מהמני ועבידו ספריהו, קמו אותם נביאים נאמנים ועשו את הספרים שלהם, ובהי התפשט חוכמה יתירה בישראל, וכך התפשטה חוכמה יתרה בישראל, מכיוון שהנביאים עצמם המשיכו אור מספרו של משה רבנו, מהסופר הגדול, ובגין להתערה תיקון הקדקאי האות, וכדי לעורר את התיקון כמו שצריך, היא צריך להתער התיקונים אילין להנהרה מיני הוא כל ישראל. כן, אז הוא אומר ככה, וכדי שיתעורר התיקון כמו שראוי, כן, היה צריך לעורר תיקונים אלו כדי שיעורו מהם כל ישראל. אז כדי להאיר עיני ישראל, וכדי באמת להמשיך אור מקדושת ספר תורה של משה רבנו ל-12 השבטים, וכמובן כל ספר, כל פעם, בכל פעם כשהעם ישראל קוראים בציבור, אז ממשיכים אור גדול ועצום מספרו של משה רבנו, כשבהם גנוזים כל הסודות, שעליו נאמר אותיות מחכימות, מבחינת חוכמה, ואור אינסוף מתלבש בחוכמה העליונה של מבחינת חוכמה דאצילות. התורה נקראת ראשית דרכו, כפי שאמרנו, בראשית ברא, בחוכמה ברא, כי החוכמה נקראת ראשית. ישראל, ואיך אומר רש"י, בראשית ברא אלוקים בשביל ישראל שנקראו ראשית, כי גם ישראל ראשית תבואתו, כל אוכליו יאשמו, רעה תבוא עליהם. אם כן, אנחנו רואים שהרמח"ל כאן הדגיש את העניין הזה של כל היד החזקה, וכל המורה הגדול אשר עשה משה לעיני כל ישראל, שזה הסודות הגנוזים של התורה שבכתב, התורה שבעל פה הגנוזים. שלכאורה, כאן מסתיים התיקון השני של הרמח"ל. אנשים שואלים, רגע, אבל איפה יש לנו רמז בתורה שבכתב, שישנה בכלל תורה שבעל פה? רבותיי, הפסוקים הם רבים מאוד, ותמיד אפשר כמובן לבוא ולנסות להתחכם, אבל דבר אחד ברור, יש לנו גם כן את הפסוקים מהנביאים, כמו הנביא ישעיה, שאומר, ואני זאת בריתי, אותם אמר השם. מה בריתי? אני זאת בריתי, אותם אמר השם. רוחי אשר עליך, ודברי אשר שמתי בפיך, לא ימושו מפיך, ומפי זרעך, מפי זרע זרעך, מעתה ועד עולם. זאת אומרת, יש פה ברית. לכאורה מה שצריך לכתוב, זה צריך לכתוב משהו אחר. ואני זאת בריתי אותם, אמר השם. רוחי אשר שמתי בספר, דברי אשר שכתבתי בספר, לא ימושו, לא תחדלו מללמוד אותם. כן? אבל לא זה מה שנאמר. יש פה עדות שם ביעקב, תורה שם בישראל. עדות, יש תורה שם בישראל, שזה ספר התורה שבכתב, ויש עדות. עדות שם בישראל, עדות זה על ידי אנשים. אנשים באים ומעידים. אז עדות, כן, תורה שם בישראל. עדות שם ביעקב, שזה בעם, יעקב הוא עם ישראל, כן? זה שם כולל לאבינו, כן? אב אחד לנו, כן? ישראל אבינו, יעקב אבינו. אז למעשה
הקדוש ברוך הוא שם עדות, שם ביעקב. עכשיו, יש לנו גם הרבה פסוקים אחרים, כן, יש מדברים על התורה שבכתב, תורה שבעל פה, אבל צריך להבין דבר אחד, הרבה אנשים שואלים, רגע, מי אמר שיש תורה שבכתב? אילולא התורה שבעל פה, לא היינו בכלל יכולים לקיים את התורה שבכתב. ולמעשה, יש לזה המון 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 דוגמאות, כן, אני לא אכנס לכל הדוגמאות, אבל סתם לצורך העניין, כשבאה התורה ואומרת שמי שמחלל שבת חייב סקילה, אז את מי נוכל להוציא להורג על הסקילה? כן, כמובן בעדים והתראה, אבל איך נוכל להוציא, ליישם כזה ציווי שכתוב, אם התורה לא פירטה לנו מהי מלאכה? ובאים, כן, כל עושה מלאכה מות יומת, אז מהי מלאכה? התורה לא הגדירה בתורה שבכתב מהי מלאכה. אז לא ייתכן לבוא ולומר שהתורה באה ומצווה אותנו שכל אחד יחליט מהי מלאכה, כי שזה יהיה פרספקטיבה סובייקטיבית וכל אחד כתוב, אתה עשית כרגע לדעתי מלאכה, אתה, אני מטרה בך, אתה תהיה חייב סקילה, אם אתה תזיז את הכיסא שתי מטר מימין לשמאל. לכן באים חזר ומגדירים לנו מהי מלאכה. ובלעדי ההגדרה הזו בדרכי הלימוד מתוך התורה שבכתב, וכמובן עם ההלכה למשה מסיני כפי שהתקבלה בעדות מדור לדור בחריפת דורות, לא היינו יודעים למה התכוונה התורה, כן, כל עושה מלאכה מות יומת. גם יותר מזה, הגמרא בעצמה מספרת על אדם שבא להלל הזקן ואמר לו שהוא רוצה שהוא למד אותו רק את התורה שבכתב, לא את התורה שבעל פה. זאת אומרת, בעיה. טוב, קודם כל צריך למד אותו את השפה, צריך לדבר אותו א' ב'. טוב, הוא הגיע ביום הראשון, התחילו למד אותו. אתה רואה את צורת האות הזאת? לזה קוראים א', ולזה ב', לזה ג', לוקח מראה לו את האותיות. יום למחרת הוא לוקח את הילה לוקח את ה את את, ה, את התלמיד הזה ומראה לו שוב פעם את האותיות ומתחיל מהסוף, מראה לו את האות ת', אומר לו, אתה רואה? זה האות א', אתה רואה את האות שין, את האות השנייה שהוא מראה לו את האות שין, זה האות ב', אומר לו, רגע, אבל אתמול לימדת אותי משהו אחר, לימדת אותי על צורת האותיות אחרת שזה א' ב', אומר לו, נכון, אתה רואה, אתה נאלץ לסמוך עליי, נכון? בעניין הזה, כמו שאתה נאלץ לסמוך עליי בעניין הזה, אתה נאלץ לסמוך על התורה שבעל פה בכל העניינים. כי מניין אתה יודע את צורת האותיות? מניין אתה יודע איך להגות אותם? הרי התורה גם כן לא מנוקדת, ואין בה טעמים, הם לא כתובים על, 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 על ספר התורה, ולא סוף פסוק. ואם כן, אפשר לקרוא את התורה בהרבה צורות, אפשר גם לומר שצריך לעבוד עבודה זרה, כי הנה כתוב בתורה, ועבדתם אלוהים אחרים השתחוויתם להם. אפשר לפסק את זה איך שרוצים. אם כן, לא ייתכן שכל אחד יסתכל על טקסט כתוב, וייתן לו פרשנות משלו, אז נותן התורה לא נותן כלום. ואם הוא נותן התורה הוא מספיק חכם, אז בוודאי שהוא נותן משהו, הוא התכוון למשהו, אבל אם כל אחד יש לו פרספקטיבה סובייקטיבית על הכתוב, הוא נותן פרשנות למה שכתוב בצורה כזאת או אחרת, אז ממילא נותן התורה לא נותן שום דבר, כי כל אחד יפרש את זה אפילו הפוך מחברו, ונמצא שנותן התורה לא היה מספיק כביכול חס וחלילה, שם ישמור כביכול חכם ולא נתן משהו או משנה סדורה. לכן ברור שלכל טקסט כתוב, עם השנים אפילו השפה משתנה, וצריך לדעת דבר אחד, גם כן, לכן מחויב המציאות שתהיה פה תורה שבעל פה כדי להבין טקסט כתוב מלפני 3,300 שנה. יותר מזה, אנחנו לא רואים בהיסטוריה, יש פה עדות ברורה שהתורה אומרת פרי עץ הדר לגבי לוקחתם לכם, כן, ערבי נחל, פרי עץ הדר, כפות תמרים, אף אחד לא מביא סנסן של תמרים כדי לנענע ביום, בחג הסוכות,
כן, לולב, הרי כתוב כפות מרים, לא כתוב לולב. גם לא רואים שאנשים שמגיעים מתימן או מגיעים מכל מיני מקומות אחרים, שהם מביאים סנסן או מביאים משהו אחר. גם כתוב פרי עץ הדר, לא כתוב אתרוג, מה פתאום כולם מביאים דווקא אתרוג, למה לא מביאים לימון, קלמנטינה, תפוז, אשכולית, אפשר להביא כל מיני דברים. אז לכן אנחנו חייבים להבין שבאמת יש תורה שבעל פה, והנה אנחנו יכולים לראות את זה. גם לא כתוב מה זה תותפות, גורל תותפות בעיניכם. אנחנו לא רואים שאנשים מביאים תפילין אדומות או עגולות, או שכתוב בהם משהו אחר לגמרי, או שמבינים את המילה תותפות בצורה שונה, כמו אפשר להבין תופפות, אני יודע, תותפות זה נשמע לי יותר כמו לתופף, לקחת תופים ולתופף, אני יודע מה, או לקחת תוף ולשים בין העיניים. אלא מה, פשוט מאוד אנחנו מבינים, אנחנו רואים שכל הגלויות שמתקבצות מכל המקומות, בין אם זה ממרוקו, מתימן, מאשכנז, מכל מקום אחר בעולם, מביאים תפילין וכתוב בהם את אותם דברים, והם תמיד שחורות והם תמיד מרובעות, ולמעשה אנחנו יכולים לראות איך בעצם לא רק התורה שבכתב שיש לה רק, הייתי אומר, רק גרסה אחת אחרי 3,300 שנה שלא השתנתה למרות הרדיפות ועילות הדם ומסעות הצלב ומספר השמיים. הרי העם היהודי הוא העם הצעיר ביותר בעולם, והעם הוותיק ביותר, העתיק ביותר בעולם. הוא העתיק ביותר בעולם מבחינה שהוא זה שהנחיל לאנושות את האמונה באל אחד, אבל גם העם הצעיר ביותר בעולם, כי כל הזמן נרדף וכל הזמן השמיים מתחלפים מעליו והאדמות והארצות נרדפות, והוא היהודי הגולה. אז הוא הצעיר ביותר בעולם. עוד שהוא מתבסס כבר הוא נאלץ לקום וללכת לאנשהו, למקום אחר. אנחנו רואים זה, אנחנו רואים שהתורה, למרות הרדיפות, למרות הצרות, למרות הכל, יש גרסה אחת. היא מגיעה מכל הארצות ומכל העמים חזרה לכאן, אף אחד לא מביא ספר תורה אחר. גם אנחנו רואים שגם התורה שבעל פה היא אחת, כי אנחנו גם רואים, כפי שאמרנו, התפילין הם אחד, ענף עצבות וערבי נחל ופרי עץ הדר וכפות מרים ועוד הרבה הרבה דברים אחרים שיש עליהם מוסכמה שהיא לא ברורה, היא לא מובנת מעליה, למרות השוני של השפה ולמרות השוני של התרבות והלבוש והמאכלים והנתק של אלפי שנים ממקום למקום, אבל כולם מביאים את אותו, גם את אותה תורה שבכתב וגם את אותם מנהגים של התורה שבעל פה. אז כאן מסתיים התיקון השני, לכל היד החזקה וכל המורה הגדול אשר עשה משה לעיני כל ישראל. תודה רבה למאזינים.